כן? עכשיו הסתדרת עם הזום? כן. יופי. מרחוק, מרחוק, שיראו את הגובה. תצלם עם העינית. יפה, יפה, יפה. זה יהיה לו קשה לעלות. לא יעלה את הכל. יש לו נעילה, תגיד לי? לא, לטנדר אני לא חושב. זה חלק לאיילקסים אין יותר נעילות. לא. באמת? אתה רואה פה את הסלע? תשתדל לבוא יותר שמאלה, לעלות על המדרגה יותר קטנה. קח את הרגע שמאלה עכשיו? תשמעי, היא עלתה איתו, חיי, אורי זה... משהו, אה? הוא לא מפחד. מה יש לו בגיל 82? הוא יודע לנהוג, הוא לא מפחד. זה לא רק לדעת. רוני, יפה רגע, צא אחורה, אתה חייב לבוא עם קצת יותר תנופה. אייכר היה רץ את זה כמו פנתר היה רץ את זה. תעודד במקום לדכא, תעודד. תשבו עד שהשחקנים אתה יבואו. ייקח, תצלם את כולם, הנה, הוא נוסע, הוא נוסע. יפה, יפה. אני רוצה שתצלם לי. לא, אני... כן, שמור על הספורט, יותר ימינה הגה, יותר ימינה, ימינה הגה. שמאלה, יותר, לא, לא, לא. כל הכבוד! היי! כל הכבוד! אז אמרתי אתמול, אלי גוזמן. כל הכבוד! חברים, כל הכבוד לכם, היה יפה מאוד. רוני מתאושש, שותה לו מים. אבל יפה מאוד.